אז נסתכל על בעיה שכבר הכרנו בעבר. מסה M2 מחוברת למסה M1 שמונחת על גבי משטח אופקי חלק, משחררים את המערכת והמערכת יורדת בתאוצה. מצד אחד המסה M2 לכשעצמה מעוניינת לרדת בתאוצה G, נפילה חופשית. המסה M1, אילו לא הייתה קשורה בחוט, הייתה מעוניינת להישאר במקום. ולכן התאוצה בהכרח קטנה מ-G וגדולה מ-0. כמה קטנה מ-G? כמה קרובה ל-0? הכל תלוי ביחס בין M1 ל-M2. נזכיר את התוצאות שקיבלנו. בהיעדר חיכוך, התאוצה הייתה M2 כפול G, לחלק ל-M1 ועוד M2. אם M2 שווה ל-0, אנחנו מקבלים תאוצה 0. אם M1 שווה ל-0, אנחנו מקבלים שהתאוצה היא G. וכל תוצאה ביניהם אפשרית. המתיחות שקיבלנו הייתה M1, M2 כפול G, לחלק ל-M1 ועוד M2. כעת נוסיף למערכת חיכוך. לצורך הפשטות נבחר במקדם חיכוך כללי מיו, ששווה למיו סטטי, שווה למיו קנטי. נרצה לבחון מהי התאוצה של המערכת ומהי המתיחות. נקודה ראשונה שחשוב מאוד לשים לב. החיכוך פועל אך ורק על המסה M1. למסה M1 יש M1G כלפי מטה וכוח נורמלי כלפי מעלה. הם זהים אחד לשני. ולכן, מכיוון שקיים כוח נורמלי, שילוב של כוח נורמלי עם מקדם החיכוך יוצר חיכוך. כלומר, כוח חיכוך שפועל נגד כיוון התנועה. לעומת זאת, המסה M2 לא פועל עליה אף כוח ימינה, כלומר היא לא לוחצת את המשטח, ולכן המשטח לא מחזיר כוח בחזרה. אין כאן כוח נורמלי. הכוח הנורמלי שווה ל-0, ולכן גם אם קיים כוח חיכוך, מקדם חיכוך על גבי המשטח האנכי, לא יהיה כאן כוח חיכוך שיפעל על המסה M2. נעבוד לפי שיטת ששת השלבים ונפתור את הבעיה. שלב ראשון, נסרטט שרטוט. יש לנו כאן ציור של המסות. שלב שני, נבחר כיוון חיובי. הכיוון החיובי הוא הכיוון שאנחנו מניחים שכל המערכת הייתה נעה. שלב שלישי, נסרטט כוחות. M1G, M2G. זה תמיד הכוח הפשוט ביותר שניתן לסמן, הוא תמיד פועל על המסות. המסה M1 מונחת על גבי המשטח ולכן קיים כוח נורמלי. מתיחות T, מדובר בחבל אידיאלי ולכן יהיה לנו T גם על המסה M2 כלפי מעלה. וכוח חיכוך ימינה. נקודה חשובה. לא בהכרח המערכת תנוע. כלומר, אם כוח החיכוך מספיק חזק, המסה M1 תתפוס את כל המערכת במקום. אנחנו נניח כעת שהמערכת נעה, ואחר כך נבדוק מהו התנאי שהמערכת באמת תנוע. שלב רביעי, נמחק כוחות שמבטלים אחד את השני, שאין להם השפעה על הדינמיקה. M1G ו-N מבטלים אחד את השני, הסכום שלהם הוא 0 לפי חוק ראשון של ניוטון. שלב חמישי, נכתוב חוק שני של ניוטון עבור כל אחת ואחת מהמסות, ונמצא את התאוצה והמתיחות. M1A שווה ל-T פחות F, כלומר M1A שווה ל-T פחות מיו כפול N, אבל N שווה ל-M1G. הדבר הזה הוא בעצם N. M2A שווה ל-M2G פחות T. נזכיר. כוחות שהם בכיוון החיובי שבחרנו, אנחנו ניקח בסימן פלוס. כוחות שהם נגד הכיוון החיובי שבחרנו, ניקח בסימן מינוס. אם נחבר את שתי המשוואות, נוכל להעלים את T, וכך נוכל למצוא בקלות את התאוצה. אנחנו מקבלים M1 ועוד M2 כפול A, שווה ל-M2G מינוס מיו M1G, או A, התאוצה באופן כללי, היא G כפול
M2 פחות מיו M1 לחלק ל-M1 ועוד M2. נבחן את הביטוי שקיבלנו. אם מיו שווה ל-0, כלומר אין חיכוך, אנחנו מקבלים מיד את התוצאה של התאוצה בהיעדר חיכוך. M2G לחלק ל-M1 ועוד M2. כלומר, האיבר הזה מתבטל. נקודה נוספת שחשוב לשים לב, לא תמיד אנחנו נקבל תאוצה חיובית. והיות ולתאוצה שלילית אין משמעות, כי המערכת לא יכולה לנוע לכיוון ההפוך. תאוצה חיובית, המשמעות שלה שהמערכת נעה בכיוון של החץ שסימנו. תאוצה שלילית אומרת שהמערכת נעה בכיוון ההפוך. אבל הכוח היחיד ההפוך כאן זה כוח החיכוך, וכוח החיכוך לא מייצר תנועה. ולכן תנאי על תנועה זה ש-M2 מינוס מיו M1 יהיה גדול מ-0. זה אומר ש-M2 חייב להיות גדול ממיו M1, או M2 חלקי M1 חייב להיות גדול ממיו. אם M2 חלקי M1 לא גדול ממיו, אנחנו נקבל שהמערכת לא נעה, אלא נשארת במקום. למצוא את המתיחות, אנחנו נציב את התאוצה בתוך אחת מהמשוואות, אחת או שתיים, ונוכל לקבל את המתיחות הבאה. קצת אלגברה. T שווה ל-M2 כפול G לחלק ל-M1, M1, M2G לחלק ל-M1 ועוד M2, כל זה כפול 1 ועוד מיו. נשים לב לתוצאה שקיבלנו. אם מיו שווה ל-0, אנחנו מקבלים בדיוק את אותה מתיחות, M1, M2G לחלק ל-M1 ועוד M2. זו דרך מצוינת לבדוק שקיבלנו תוצאה נכונה. אם מיו גדול מ-0, אנחנו מקבלים מתיחות יותר גבוהה מהמתיחות שקיבלנו בהיעדר חיכוך. זה בדיוק הפוך מהתאוצה. בתאוצה קיבלנו תאוצה יותר נמוכה, יש לנו כאן מינוס מיו M1, מכיוון שהחיכוך גורם למערכת לנוע יותר לאט. לעומת זאת, המתיחות שקיבלנו היא מתיחות יותר גבוהה, מכיוון שכעת המסה M2 מושכת את המסה M1, אבל המסה M1 גם מתנגדת, ולכן המתיחות בחוט הופכת להיות יותר חזקה על מנת לגרור את כל המערכת. נסכם, במצב שיש לנו חיכוך, אנחנו נקבל תאוצה שהיא תאוצה יותר נמוכה, מכיוון שהחיכוך מעט את המערכת, ונקבל מתיחות בחוט שהיא מתיחות יותר גבוהה, מכיוון שהחוט צריך להתאמץ יותר על מנת למשוך את המסה שנעצרת על ידי כוח החיכוך.